שלום, סרטון זה מסביר איך להעביר מייל בצורה אוטומטית מהמייל של חברותה למייל אחר שאתם בוחרים. דבר ראשון, ניכנס מהדפדפן למייל של חברותה. כמו שאתם רואים, הכתובת היא google.com, אחרי זה יש A ואחרי זה חברותה school.org.il, כמו כתובת של האתר שלנו. תכף נגיע לשם. עכשיו אני אכניס את היוזר ניים שלי ואת הפסוורד. הנה, הגעתי למייל שלי, רק שלי נראה טיפה אחרת כי יש לי הרשאות אדמיניסטרטור. אני מגיע לאינבוקס. אצלכם זה כנראה מיד מגיע לאינבוקס. רק רגע, הנה, זה האינבוקס שלי, וזה המיילים שקיבלתי, ואני צריך להגיע ל-Settings. תוך ה-Settings, אני בוחר Forward and Pop או IMAP. אחרי שבחרתי את זה, יש לי אופציה בפורוורדים, Forward a copy of incoming mail to, וכאן אתם יכולים להכניס איזה כתובת שאתם רוצים. אני הכנסתי את הכתובת האחרת שלי, ואז נשאלת השאלה, מה אתם רוצים לעשות בכל זאת עם המיילים שהגיעו אליכם לתיבה הנוכחית, לזאת של חברותה? אני בחרתי להרחב אותם פה, כלומר שאני לא אראה אותם אבל הם יישארו. יש כמה אופציות, אתם יכולים פשוט לשמור אותם באינבוקס שלכם, כאילו לא לגעת בהם, ואתם יכולים למחוק אותם. אני ממליץ על האופציה הזאת. אחרי שבחרתם, כל מה שאתם צריכים לעשות זה Save Changes. אני כרגע לא שיניתי כלום. וזהו. מאז זה עובד לכם. כל מייל שישלח אליכם, אוטומטית נשלח גם לכתובת שבחרתם.